שינוי טוטלי, הורידו את כל אנשי המאפיה, את כל החדרים, את כל המשרדים, ממש פרקו הכל. לא יאומן כי יסופר. תקשיבי, ללכת ולחזור, לא... זה מספיק. אנו בעזרת השם יום שלישי לקראת צהריים רואים את כל המתחם, את כל ההר מנגד. רואים את כל ההכנות. שינוי טוטלי, הורידו את כל אנשי המאפיה, את כל החדרים, את כל המשרדים, ממש פרקו הכל. לא יאומן כי יסופר. זה רק מראה לנו כמה שצריך להרחיק את חברי הכנסת מהמגזר החרדי כדי לא לתת טובת הנאה לאנשים שלהם. הנה בית כנסת למעלה, אנחנו רואים את מתחם ההדלקה שיהיה בעזרת השם שוב. אנחנו רואים הנה השנה יהיה קו אסתטי, מכינים את המערכות לצילום של כל מיני אפיקים שירשו להם. כנראה חלק מהמגזרים הדתיים. הנה הציון שבו יופיע. הנה המשדרים, המצלמות מוכנות. מי יהיה פה? מי יצלם פה? הנה גידרו את הכל, עשו את הכל סטרילי. הנה אנחנו נעלה למעלה בעזרת השם נביא לכם את המתחם שהולכים לצלם את ההדלקה. פה זה יהיה, זה יהיה הדלקה פה, נכון? הנה
זה החלק הראשון, באמת, אשריהם, משטרת ישראל, שעושה תפקיד חשוב, ולפעמים מלוכלך, להתעמת עם כל מיני גורמים. הנה אנחנו מסתכלים אל תוך החצר הפנימית של הציון. רואים את החלק פשוט מאוד. החלק של אנשים לא לצלם, לבעת התפילות, אנשים מתפללות, אנשים מתפללים. פשוט מאוד. עם ישראל מתכונן ליום הגדול.